קיצור, מה היא אומרת לי? לך תתקעו. אומצא, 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 צא. וואלה, תכפת לך, ניקח אותה? די, אני מעדיף שלא, אני ממהר. אומצא, אומצא. לבת אחי. קנו לבר מצווה הקלטת שיר באולפן. שמעת על זה? בונה, אכלת לי את הראש. אכלתי לך את הראש? סליחה. אם הייתי אוכל לך את הראש, אתה היית יודע. מה? קאט! היה מעולה, פשוט מעולה. מה זה, מה אתה עושה? בטיחות. רצתי עכשיו, נכון? לא רוצה שתפסו לי התאומים? איפה חברה שלכם? למה היא תמיד מאחרת? יש לה תור לרופא. זה מה שאמרתם אתמול. אתמול זה היה רופא שיניים, זה לא ממש רופא. שלשום זה היה רופא שיניים. שיננית. שיננית. אז מה זה היה לפני שבוע? קוסמטיקאית. מחר זה קוסמטיקאית, היא ביקשה ממני יום חופש. פעם אחת היא מבקשת לצאת מוקדם ואתה עושה מזה עניין. אוקיי. שהיא מגיעה ש... תגיע ישר למשרד שלי. סליחה, מדלי. את יכולה לעזור לי לעבור את הכביש, בבקשה? בטח, בטח. נכון לעבודה. מה? כלום, כלום, בואי נחצה כאן. את נורא נחמדה, את יודעת. תודה. את מזכירה לי את הנכדים שלי, רק שהם לא באים לבקר אף פעם. כשאני אמות, הם ירצו את הכל. בואי, אבל לא נדבר תוך כדי הליכה, אוקיי? בואי קודם לגמור ללכת ואז... מיליון דולר חסכתי. שקל אחד לא יראו ממני הנכדים. לא באים אף פעם. טוב, אולי הם צלצלו בדלת, חיכו שעתיים עד שתגיעי והתייאשו. מה? כלום, כלום, בואי. אוי, אוי, כמעט הגענו, הנה. גוש אחרון, גוש אחרון. עוד צעד, עוד צעד. הנה, מדרגה. אופה, הנה, אוקיי. אוקיי, בראבו. רגע, אני צריכה לעזור הביתה כי יש לי פיפי. בואי, מדלי, תני לי יד, תני לי יד. אני רוצה לדעת איפה היית. אני מצטערת, מנחם, אני עברתי סקנת הכביש. לאן העברת אותה? לשיננית? שיננית זה שלישי הבא. טוב, אני רוצה את הסקנה שלך עכשיו בטלפון שתאמת לי את כל הסיבור. קדימה. לא, אין לי מושג מי זאת. טוב, אני מצטער, נמאס לי. תקשיב רגע, מנחם, אוקיי? אני יודעת שיש לי בעיה עם זמנים. טוב, אני מנסה לטפל בזה. פשוט מקומות שלא חשוב לי להיות בהם, שום, אני לא צריכה להגיע בזמן. זה כמו אז עם פסטיבל הרד, אוקיי? אני יצאתי יומיים קודם לדרך, ואז פגשתי את הבדואי ההוא, ומפה לשם התחברתי עם הבת שלו, הצעירה, הכי צעירה. אמרתי שאני נראית די מבוגרת, נראה לי זה כל הזמן הזה שהיא מבלה בשמש, זה נורא מבגר, עושה כמטוטים. מה דיברנו? טוב, אלי, קדימה, אני מצטער, אין ברירה, קחי את הדברים שלך ו... שיר טוב, אה? אהבתך
הפעם אני מבטל על זה, פעם אחרונה. להקליט את השיר הזה, כל מי ששומע אותו נדבק. ברו, הוא צודק, השיר הזה יותר מדבק משלשול. יותר מדבק מכינים. יותר מדבק משפשפת. שפשפת זה לא מדבק. בטח שכן. מה שמזכיר לי, אל תתנגבו במגבת שלי, טוב? טוב, חבר'ה, אתם קצת מגזימים, אוקיי? דנדוש. היי, חבר'ה, שלום, מה נשמע? היי, נורית. דנדוש, איך השפשפת? יותר טוב? מוצא, יותר מזה? ברו, מוזיקה זאת הטריטוריה שלך, אני לא נכנס לזה. עזוב, ברו, אנחנו לא בתחרות. אני זה יותר סינגר סונגרייטר, אתה? זה פופ טהור. גב, גב, אתה חייב לעשות משהו עם השיר הזה. ברו, שחרר, אני לא עושה את זה, אוקיי? אני אומן, אני מתעסק בחומרים גבוהים, בתרבות. אני לא זונה של תאגידים. כן, לי זה בשבילי לא מילה גסה. מישהו יכול לעזור לי לעבור את הכביש, בבקשה? פסט, תעזור לאדם, תעזור. אין לי זמן. מישהו? אז אני מבין שאם אני צריך כליה לא לפנות אלייך. הייתי מאחרת לעבודה שוב, נו. ואם איזה פיסח שואל אותי אם את יכולה לעזור לו להגיד שאין לך זמן? ומה לגבי נשים עם עגלות של תינוק? אני תמיד עוזרת, אוקיי? תמיד. זאת היא ספציפית, היא פשוט, היא זקנה נורא נורא איטית. נכון, תראה, היא בקושי זזה. אז את יותר בעניין של זקנות אתלטיות, כאלה שמתכוננות לאולימפיאדה? זה בסדר, מסתדר, את חוצה לבד. הנה, לא אתם רואים? לא צריכה אותי בכלל, סתם קצתית. נו? זאת היא. ו? נדרסה. אבל... מתה. זה לא אשמתך. זאת כן! אם הייתי מעבירה אותה את הכביש, היא הייתה בחיים עכשיו. נכון. לפחות היא מתה למקום, לא הרגישה כלום. לא שסוע 20 דקות. אז יש איזה משהו שאנחנו יכולים להגיד לך שקוראים לך להרגיש פחות זוועה עם זה שהרגת אותה? לא הרגת אותה פיזית. במקרה, עברה מסעית בדיוק כשלא רצית לעזור לה. לפחות הספקת לדבר איתה, להגיד לה משהו? לא, לא נתנו להתקרב. אבל הפרמדיק כן אמר שהמילים האחרונות שלה היו אומצה, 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 צה. די! או, זאת הייתה הבקשה האחרונה שלה. אתה חייב להקליט את השיר הזה לזכרה. צריך לעשות את זה עבורה. אנחנו הולכים לעשות להיט! אין פה בארץ שלא ישית השיר הזה! אני הולך להיות כוכב! אני הולך לגיהנום! אתה הולך לכבוש את המצדים, אתה הולך להטריף את הארץ, מאז בחוף של טרמפטוני לא היה כזה להיט! הומצא! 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 מי שימד את בגלי, אפשר קצת אמפתיה? תן לי גבוהים. הומצא, הומצא, הומצא צא! יאללה, יש לנו את זה, מקליטים. אוקיי. אבוא! אצ'י! אבוא, אצ'י, פי, פו! אומצא, אומצא, אומצא צא, פתחי לי את ליבן. אני חושב שיהיה יותר נכון לשנות פה את ההרמוניה, אוקיי? עכשיו תלכו איתי רגע. בואו, בואו ניתן, בואו ניתן כבוד לשיר, בסדר? 1, 2, 1, 2, 3. אומצא, אומצא, אומצא צא. אני רוצה לנסות פה קול שני. בסדר? שנייה. אני רק להכניס את עצמי לזה רגע. בואו, לא מתאים. עזוב, די. בואו לא נשנה את מה שיש לנו, בסדר? אוקיי. אז אני מבין שהגענו למצב ש... אין ברירה אלא לפרק את הלהקה. אין להקה. אוקיי, אז אתה אומן דגול, אבל יש לך מפיק. יותר נכון, אין לך מפיק.
זה הבית שלי. די, תוך שבוע את שוכחת אותה. הזקנה הראשונה שאת פוגשת מוציאה לך אותה מהראש. אה, זה הראשונים. או, למה? שלום. שלום. אני לשיר השרון? לא, זאתי. לוציה שימון, לא ביקרת? לא. לא ראיתי אותה בחיים. אלי, זאת לא הזקנה הזאת שמתה בגללך? אז כן הכרת? הכרנו. מה זה הכירות? מי מכיר מישהו באמת? כי אנשים חיים ביחד שנים בלי להכיר אחד את השני. מוזר, הלוציה הזאת מתה והשאירה לך את כל רכושה. לוציה. למה אתה לא אומר לוציה? תגיד לוציה, בטח. מה הייתה נשמה? מתה. אורי שלך את כל הרכושה. על כמה רכושה מדובר בדיוק? אני היורשת שלה. מה שעשיתי בשבילה היה מספיק, ולא רק זה, אני יצאתי גדולה, ואני עשירה. אומצה, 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 צה. טוב, מה קורה פה? חילוקי דעות אומנותיים. למי אכפת? אני עשירה! וגבר הולך להרוויח מיליונים מהאומצה, ואתם שניכם, אתם תחיו על חשבוננו, ואנחנו נשות לנו כל היום על אונייה, ואנחנו נקפוץ למים והם מוכרים, אנחנו פשוט נעשה עליהם סקי, ויהיה לנו אי קטן עם קולנוע ענק מזהב, קולנוע מזהב. אתם מבינים מה אני אומרת לכם? קולנוע מזהב! תנו לי פה קצת אומצה, מדרפאקרס, לא שומעים אתכם! אנחנו עשירים! אומצה, אומצה! נו, תזיזו את השבנים הקטנטנים שלכם ותנו לי קצת מהגרוב השחור המפורסם שלכם! אומצה, וומן, אומצה! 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 אומצה, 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 צה! תני לי את ליבך! אומצה, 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 צה! תפסי לי את אהבתך! מנחם, 20 דקות זה לא איחור. תגידי לי, את היורשת של אחת לוציה שמעונוב? ברור, אלא מי? מי זו? מישהי ממש ממש קרובה אליי, שנפטרה לא עלינו בסביבה טובה אתמול, ממש לא רחוק מכאן. למה? הגיעה הירושה שלך. מה אתה אומר? אז תגיד, התחלת כבר לחפש מצרות חדשות? כי אני אתן לך יום ימיים כדי להתאקלם ככה, ואחר כך אני בבהאמאס. יש לך עד סוף היום להעיף מפה את הירושה שלך. עכשיו שיש לך סוס, תגיעי בזמן לעבודה. זה מה שיורישה לך? לא פלא שהנכדים שלה לא רבו איתך על זה. מה אתם רואים לעשות עם החיה הזאת עכשיו? תנסי ללחוש לה. מה לא חשבת עליה? תפוס לי במפסרות. מה זה כיף סוס? מה, כשהייתי ילדה לא רוצית סוס? כל ילדה רוצה סוסה? לא, אני רציתי מסור. תגידי לדיו, נראה מה יקרה. דיו. נראה שהוא הפליץ. תורידו אותי! אוקיי, כל מי שמזמין עכשיו פנקייק דלעת מקבל סוס במתנה! אוקיי, לא צריך פנקייק, מי רוצה סוס? מנחם! רוצה אותו? לא, תודה, יש לי שלושה חתולים בבית. הוא יכול להישאר פה בסניף, הוא יכול להיות הקמע שלנו. לא הספיק לך מה שקרה לקמע הקודם. צ'רלי. גבירותיי ורבותיי, אומצצה 2010! אומצה, אומצה, אומצה. אל גבע זה הביט! אומצה, אומצה, אומצה. אומצה, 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 אומצה. הלו? הלו, אני תקועה פה עם סוס, אפשר קצת אמפתיה? אומצה, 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 אומצה. אלי? יש פה סוס. יש פה סוס. הוא שלך? מבחינתי הוא של הבית.
נו, אתם לא תרגישו אותו, כולה סוס. הוא לא משאיר שיער. טוב, רק בסתיו. ואני אכיר אותו, שלא לו גורים. מה, אתם לא רוצות מישהו שיקשקש בזנב שתחזרו הביתה? בוחץ. לא רוצים אותנו פה. עוד מעט במצעד, הטיסה המפתיעה של השבוע. שיר חדש שיסחוף את כל הארץ. התחיל? עוד מעט! איפה חץ? אה, צריכתי לתת אותו לאט זכי. כמה שילם עליה? שילמתי לו 100 שקל ונתתי לו את המעיל שלי ואת השעון של סבתא שלי. עסקה משתלמת. הם גם בידיים טובות, אל תזכי, הם אוהבים סוסים והם גם יודעים לשמור עליהם. ועכשיו, הפתעת המצעד. ראשונה אי פעם, שיר חדש של מבצע אנונימי מזנק הישר למקום הראשון. אל תאשימו אותנו אם ממחר בבוקר תשמעו מדינה שלמה מזמרת את המילים אומצה אומצה צר. קבלו את שיר האומצה צר בביצוע מושיק והפטרוזיליות. מה? גנבו לנו את השיר! איך זה קרה? אמרתי לכם שזה עובד יותר טוב בטכנולוגיה. רגע, שנייה רגע! מושיק זה לא הספק ירקות שלנו? נכון! הוא בטח שמע אותנו מזמזם את השיר במטבח, והוא גנב לנו את זה מתחת לאף! בוא נתבעת עם אמא שלו! כן, נתבעת על מיליונים! מיליונים! כן, ואז נהיה מיליונרים ונוכל לקנות האי-או עם הקולנוע מזהה! שנייה! שימה על המיקרוגל. אומצה, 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 אין, שיר זה מדבק כמו של שור. תראי קטע. העגלון המיליונר. עגלון עני מצא שקית ובא מיליון דולר בקיבתו של סוסו. סוסו. הסוס שלו. לסוס ולעגלון שלו. תראה. את רואה, לא כל הסוסים מפגרים כמו זה שהיה לך. מיליון דולר, אה? קטע, אה? Someone who needs me, someone I've needed so long. For once unafraid, I can go where life leads me. Somehow I know I'll be strong. For once I can touch what my heart used to dream of long before I knew. Oh, someone warm like you would make in my life, I won't let sorrow hurt me, not like it's hurt me before. For once I have something I know won't desert me, I'm not alone anymore. For once I can say, this is mine, you can't take it. Long as I know I have love, I can make it. For once in my life, I have someone who someone who needs me, someone I've needed so long. For once unafraid, I can go where life leads me. Somehow I know I'll be strong. For once I can touch what my heart used to dream of long before I do. Oh, someone warm like you would make true, yeah, yeah, yeah.
I'm not alone anymore. Oh, but I can say this is mine. You can't take it. All of I know, I have love I can make it. For what's in my life, I have someone who needs me. צילמנו את סצנת מונית, אחת הסצנות המורכבות ביותר בסדרה הזו, כי מעבר לעובדה שהיו צריכים להכניס מונית לאולפן הקטן הזה, היו צריכים ליצור את האשליה שהמונית באמת נוסעת, מה שלא. אז תלו מאחורי המונית בד שחור, ותלו נורות קטנות שידמו לעיירה רחוקה, ואנשי הארט הגדולים של ההפקה הזו ישבו על עגלה קטנה מתחת למכונית ונסעו מצד לצד עם עצים ותמרורים כדי ליצור את האשליה של תנועה. תפקיד הכי חשוב. ואז החלתי לשמוק לו את הראש. דוד! דוד! בסדר, שנייה, אני בא. שלומי, אז זה... אמרת שסתם עשיתי... שאוכל לי את הראש בסצנה. כל היום אוכל את הראש לכולנו פה. ממש. דוד! דוד! זה בעצם הראש של דביר בנדק. כמובן זה מאוכלך בדם ובכל הנוזלים האחרים שיש במוח. יהיה ג'וסי. במוח? מוח של עגל. מגניב שיהיה כזה כמוח כן, יוצא. כן, כן, בדיוק. כשהגולגולת מתפוצץ את המוח יוצא. יש פה ספוג מלא בדם, אני רוצה שכאילו תקח ביס שזה נזר לחמם. הכפית מוכנה לי, אני עושה לו בדיוק. בוא נעשה עוד שניים כאלה וזה עוד שומר. ומעבר לכל זה המשחק שלי שכמה אני רוצה אני לא יכול להספיר כי זה... תראה לי מה תעשו עם ההסבה שלי לאן תתקדמו משם. הלו! קוטומן!